עוד יופי. ומה רצית לגבי הזה שלך? לא, שכולם יהיו במיוט חוץ כל ממני. זה for everyone. כל הזמן על התמונה שלי, זה כולם. יופי, מעולה. יאללה, בנות, וואי, תקשיבו, אני ממש מתנצלת קודם כל על הפדיחה שהמדריכה הזאת עשתה, ואני פה אעשה לכם את השיעור ממפלי הניאגרה. אני במלון עכשיו, באמצע משהו, ואני עושה את הכל להיות איתכם. אז אנחנו בישיבה מזרחית, אין לי אפילו שעון לדעת מה שעה. עשינו את השעון שעה אחת אחורה פה, דרך אגב, 2 בלילה, היה צריך להיות 3. יאללה, קחו נשימה מהאף, ולהוציא אוויר מהפה, ונשימה מהאף, אני רוצה פשוט לראות אתכם. בואו, יאללה, מעולה. ידיים על הברכיים, נשימה מהאף. זהבה, למה את לא על המזרן? קדימה. יאללה, להרים ידיים למעלה. בהוצאה של האוויר, אנחנו שמים יד על הברך, יד מאחורה, ועושים פיתול של הגב, זוכים אחורה לכתף ימין שלנו. לוקחים נשימה, יד על הברך, יד על הרצפה, פיתול שמאלה. שוב, נשימה מהאף. ולהוציא אוויר מהפה ולהתפתה לימין. ונשימה מהאף ולהוציא אוויר ומבט שמאלה. יופי, חזרנו למרכז. עושים שאיפה עתידית. והוצאת אוויר לצד אחד בלי להרים את האגן. המותן עוד טיפה מתקצרת, האגן נשאר על הרצפה, להוציא אוויר. לקחת נשימה. אותו דבר צד שני. למתוח, למתוח, למתוח. יופי, עוד אחד לכל צד. וצד שני. מעולה. אנחנו משאירים את הידיים בצדדים פתוחות, כתפיים למטה, ידיים ארוכות. לוקחים את האוזן לכתף, כתף בורחת חזק מהאוזן למטה. ומרכז. ואוזן לכתף, וכתף בורחת מהאוזן. עוד אחד כזה לכל צד. הכתף בורחת חזק מהאוזן, לא נקרב אותה לאוזן. צד שני, מעולה, ואנחנו מורידים את הידיים למטה, מסובבים כתף כתף לאחור במקום, עוד 4, עוד 3, עוד 2 ועוד 1, ומסובבים את הקדימה עכשיו, 8 ו-7, 6, 5, 4, 3, 2, מעולה. אני רוצה שתעמדו את הרגליים על הרצפה בפיסוק, שבו את הידיים אחורה. אנחנו מפילים שתי ברכיים לצד אחד, מנסים ששתי הברכיים יגעו במזרן. ככה, שתי ברכיים, נוגעות, תנסו. אנחנו מעבירים אותם כמו שהם לצד השני. מנסים לגעת עם שתי הברכיים ברצפה, בסדר? תשענו אחורה טיפה על הידיים, ושתי ברכיים נוגעות. פיסוק, פיסוק, אתם צריכות להתחיל בפיסוק, לא להתחיל פה, להתחיל פה. ואז להפיל, ולהפיל. בואו נעשה עוד אחד כזה. ואחרי שהגעתם לצד, לא משנה לאיזה צד, אני רוצה שתהיו, בואו נהיה עם כולם מצד שמאל, בסדר? קחו את יד ימין וקחו אותה שמאלה. אל יד שמאל שלכם, בסדר? ואני חוזרת. אותו דבר הפוך, אני מפילה, לוקחת את הרגליים ימינה, יד שמאל הולכת ליד ימין, ואני מחזירה אותה בחזרה. אוקיי? עוד פעם. שתי ברכיים, יד אחורה להסתכל, וחזרה. ושתי ברכיים ויד. מעולה. אנחנו נפתח את זה לעוד מקום. שתי ברכיים. עכשיו היד לא על הרצפה, היא רוצה רחוק למעלה. הנה. למעלה למעלה למעלה. ואני מחזירה אותה. ושתי ברכיים והיד נשלחת רחוק למעלה. תסתכלו על היד שלכם. יופי. מחזירים אותה. עוד פעם. שתי ברכיים. נשלח את היד. ועוד פעם אחת. שתי ברכיים. ולשלוח את היד. בואו נראה אם אפשר לקחת את זה לעוד מקום, בסדר? אחרי שחזרנו לפה, שלחנו את היד, תראו אם אפשר להרים את הישבן למעלה, יד אחורה, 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 והישבן חוזר והיד חוזרת למזרן, אוקיי? אותו דבר צד שני, שתי ברכיים, היד למעלה, הישבן עולה, הולכת אחורה, מבט על יד אחורה, וחזרנו חזרה, נעשה עוד פעמיים כאלה, בסדר? שתי ברכיים על הרצפה. יד נשלחת למעלה, ישבן עולה, יד אחורה, מבט על היד, פתוח ולחזור בחזרה, פעם אחרונה, שתי ברכיים, תנמכו את היד שלכם נוח, יד עולה, אגן עולה, נסתכל אחורה, מעולה וחזרה, כל הכבוד.
מסתובבות לעמידת שש, בואו. כמו שאתם. אז בואו נעשה סיבובים של האגן קצת, מסתובב את האגן, להחביץ את הזנב ולהשפיץ את הזנב. נצל שאני צרודה היום, בדרך כלל בערך מחוסר שעות שינה פה. יאללה, צד שני, מסתובב את האגן. אבל בטוב, לא ברע. מעולה, עוד אחד כזה. יופי, אנחנו מקמרים את הגב, מוצאים את כל האוויר. לוקחים נשימה, הגב שוקע, הראש עולה, הכתפיים אחורה, זנב משפיץ, לוקחים פה אוויר. מוציאים אוויר, מקמרים את הגב, מקמרים, מקמרים, מקמרים. לוקחים נשימה, הגב שוקע, הראש עולה, זנב לתקרה. להוציא אוויר ולעגל. ולקחת נשימה. ועוד אחד כזה, שם גב עגול, לנעוץ כפות רגליים במזרן, אנחנו רואים בפירמידה, ראש בין הידיים והעקבים למזרן, לדחוף, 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 להרים עקבים ולהוריד, חזק למטה, לנסות להגיע מהעקבים לרצפה, להרים ולהוריד, ולהרים ולהוריד. עוד יופי. ומה רצית לגבי הזה שלך? לא, אתם לא, שכולם יהיו במיוט חוץ ממני. כל זה for everyone. כל הזמן על התמונה שלי, זה כולם. יופי, מעולה. יאללה, בנות, וואי, תקשיבו, אני ממש מתנצלת קודם כל על הפדיחה שהמדריכה הזאת עשתה, ואני פה אעשה לכם את השיעור ממפלי הניאגרה. אני במלון עכשיו, באמצע משהו, ואני עושה את הכל שיהיה איתכם. אז אנחנו בישיבה מזרחית, אין לי אפילו שעון לדעת מה שעה. עשינו את השעון שעה אחת אחורה פה, דרך אגב, 2 בלילה, היה צריך עוד 3. יאללה, קחו נשימה מהאף, ולהוציא אוויר מהפה, ונשימה מהאף, אני רוצה פשוט לראות אתכם. בואו, יאללה, מעולה. ידיים על הברכיים, נשימה מהאף. זהבה, למה אתה על המזרן? קדימה. יאללה, להרים ידיים למעלה. בהוצאה של האוויר, אנחנו שמים יד על הברך, יד מאחורה, ועושים פיתול של הגב, ותוקים אחורה לכתף ימין שלנו. לוקחים נשימה, יד על הברך, יד על הרצפה, פיתול שמאלה. שוב, נשימה מהאף, ולהוציא אוויר מהפה ולהתפתל לימין. ונשימה מהאף, ולהוציא אוויר ומבט שמאלה. יופי, חזרנו למרכז. עושים שאיפה צידית, והוצאת אוויר לצד אחד, בלי להרים את האגן. המותן עוד טיפה מתקצרת, האגן נשאר על הרצפה להוציא אוויר, לקחת נשימה. אותו דבר צד שני, למתוח, למתוח, למתוח. יופי, עוד אחד לכל צד. וצד שני. מעולה. אנחנו משאירים את הידיים בצדדים פתוחות, כתפיים למטה, ידיים ארוכות. לוקחים את האוזן לכתף, כתף בורחת חזק מהאוזן למטה. ומרכז, ואוזן לכתף, וכתף בורחת מהאוזן. עוד אחד כזה לכל צד. הכתף בורחת חזק מהאוזן, לא נקרב אותה לאוזן. צד שני. מעולה, ואנחנו מורידים את הידיים למטה, מסובבים כתף-כתף לאחור במקום. עוד 4, עוד 3, עוד 2, ועוד 1, ומסובבים את הקדימה עכשיו. 8 ו-7, 6. 5, 4, 3, 2, מעולה. אני רוצה שתעמדו את הרגליים על הרצפה בפיסוק. תשבו את הידיים אחורה. אנחנו מפילים שתי ברכיים לצד אחד, מנסים ששתי הברכיים יגעו במזרן. ככה, שתי ברכיים נוגעות, תנסו. אנחנו מעבירים אותם כמו שהם לצד השני. מנסים לגעת עם שתי הברכיים ברצפה, בסדר? תשענו אחורה טיפה על הידיים, ושתי ברכיים נוגעות. פיסוק, פיסוק, אתם צריכים להתחיל בפיסוק, לא להתחיל פה. להתחיל פה, ואז להפיל, ולהפיל. בואו נעשה עוד אחד כזה. ואחרי שהגעתם לצד, לא משנה לאיזה צד, אני רוצה שתהיו, בואו נהיה עם כולם מצד שמאל, בסדר? קחו את יד ימין, וקחו את השמאלה. אל יד שמאל שלכם, בסדר? ואני חוזרת. אותו דבר הפוך, אני מפילה, לוקחת הרגליים ימינה, יד שמאל הולכת ליד ימין, ואני מחזירה אותה בחזרה. אוקיי? עוד פעם. שתי ברכיים, יד, אחורה, להסתכל, וחזרה, ושתי ברכיים, ויד. מעולה.
אנחנו נפתח את זה לעוד מקום, שתי ברכיים, עכשיו היד לא על הרצפה, היא רוצה רחוק למעלה, הנה, למעלה למעלה למעלה, ואני מחזירה אותה, ושתי ברכיים, והיד נשלחת רחוק למעלה, תסתכלו על היד שלכם, יופי, מחזירים אותה, עוד פעם, שתי ברכיים, נשלח את היד, ועוד פעם אחת, שתי ברכיים, ונשלח את היד. בואו נראה אם אפשר לקחת את זה לעוד מקום, בסדר? אחרי שחזרנו לפה, שלחנו את היד, תראו אם אפשר להרים את הישבן למעלה, יד אחורה, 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 והישבן חוזר והיד חוזרת למזרן, אוקיי? אותו דבר צעד שני, שתי ברכיים, היד למעלה, הישבן עולה, הולכת אחורה, מבט על יד אחורה, וחזרנו חזרה, נעשה עוד פעמיים כאלה, בסדר? שתי ברכיים על הרצפה. יד נשלחת למעלה, ישבן עולה, יד אחורה, מבט על היד, פתוח ולחזור בחזרה, פעם אחרונה, שתי ברכיים, תנמכו את היד שלכם נוח, יד עולה, אגן עולה, נסתכל אחורה, מעולה וחזרה, כל הכבוד. קוסטרות לעמידת שש, בואו, כמו שאתם. אז בואו נעשה סיבובים של האגן קצת, סובב את האגן, להחביץ את הזנב ולהשפיץ את הזנב. נצאת שאני צרודה היום, בדרך כלל בערך מחוסר שעות שינה פה. יאללה, צד שני, תסובב את האגן. אבל בטוב, לא ברע. מעולה, עוד אחד כזה. יופי, אנחנו מקמרים את הגב, מוציאים את כל האוויר. לוקחים נשימה, הגב שוקע, הראש עולה, הכתפיים אחורה, הזנב משפיץ, לוקחים את האוויר. מוציאים אוויר, מקמרים את הגב, מקמרים, מקמרים, מקמרים. לוקחים נשימה, אגב, שוקע הראש, זנב לתקרה. להוציא אוויר ולעגל. ולקחת נשימה. ועוד אחד כזה, לשבת גב עגול, לנעוץ כפות רגליים במזרן, אנחנו רואים בפירמידה. ראש בין הידיים והעקבים למזרן. לדחוף, לדחוף, לדחוף. להרים עקבים. ולהוריד, חזק למטה, לנסות להגיע מהעקבים לרצפה, להרים ולהוריד, ולהרים ולהוריד, רק עוד אחד, מצוין, מפה לשפל את הברכיים, ישבן הולך אחורה אל העקבים, לחזור לפירמידה, קחו את הידיים צעד אחד קדימה, ותורידו את הישבן קדימה על פלנק, תקחו את זה מהפלנק, יהיה לכם יותר נוח מבחינת המיקומים של הידיים והרגליים. אז טוסיק עולה למעלה לפירמידה, ראש בין הידיים. ברכיים מתקפלות, טוסיק הולך לישבן. ברכיים מתיישרות, ואני מורידה את הישבן למטה, מקביל לרצפה, לפלנק, כתפיים אחורה, גב ישר. זה אבל להרים טיפה את הישבן. אנחנו לא פה בקוברה, אנחנו בפלנק. בסדר, בנות? עוד פעם אחת. פירמידה, ראש בין הידיים, עקבים חזק לרצפה. להרים עקבים, לקפל ברכיים, לדחוף את החזה פנימה. טוסיק אחורה לעקבים. יופי. ליישר את הברכיים, לחזור אל הפלנק. בואו נחזיק פלנק 5 שניות, בטן אסופה, 4, 3, כתפיים אחורה, בטן אסופה, גב ישר. יופי, להוריד ברכיים. בואו נוחת מנוחה שנייה, שחררו את שורש כף היד. ניקח את הידיים אחורה. לפתוח, לסגור את האצבעות, שיהיה נעים. מעולה. יופי. ידיים באות קדימה מעמידת 6. אנחנו לוקחים את האגן למטה לקוברה. פותחים בית חזה, כתפיים אחורה, גב כף רגל משוחרר, יופי. מי שזה קשה לקחת את הידיים קדימה. טוסיק אחורה בלי להזיז את הידיים, לתת לגב לשקוע, להניח את המצח על הרצפה, אולי אף על הרצפה, אולי סנטר על הרצפה. אם גב גול עלינו, הידיים נשארו באותו מקום, ברור, לא להזיז את הידיים. לעגל את הגב, להוריד את האגן, ללכת לפה ולפתוח את החזה, כתפיים אחורה. נכון. רק אם ישבן הולך אחורה, בלי ידיים, ידיים לא זזות. אנחנו מותחים את הגב פה, אז להישאר עם הידיים שם, הישבן הוא לא נמוך לעקבים, הוא גבוה, לתקרה, הוא לא הלך אחורה. מי שהלכה את הישבן אחורה לעקבים, היא לא במקום הנכון. ידיים קדימה, ישבן לתקרה, הוא לא אחורה. בוא נעשה עוד אחד כזה, אנחנו מעגלות את הגב, נעשות לאגן לשקול, אחרי זה נפתח את הכתפיים אחורה. מעולה. וישבן אחורה פעם אחרונה, קחו אותו שם אחורה עד העקבים, ותנוחת מנוחה, ידיים אחורה ליד הרגליים. מצוין. נעשה עוד מתיחה אחת נחמדה, אנחנו בעמידת 6, כדי שנתחיל ממש ממש לעבוד. לפתוח את יד ימין למעלה, להסתכל עליה,
אנחנו רוצים להשחיל אותה בין המזרן לבין הגוף שלנו, להניח את המרפא, את הכתף, את הראש על המזרן, את יד שמאל ישר קדימה, ולהרים אותה למעלה, תסתכל עליה. קחו אותה מאחורי המותן הנגדית, גב כף יד, מרפא כחור, כתף אחורה, להסתכל למעלה, לנשום. יד למעלה, ואני מורידה אותה למטה, וחוזרת לאט לאט לעמידת שש. נעשה את זה בצד השני. בסדר? יד שמאל נפתחת, תסתכלו עליה עוד עוד, נשימה, נשימה, נשימה. להוציא אוויר ולעגל, להכניס את היד, להניח כתף וראש, וליישר את יד ימין קדימה. אחרי שעשיתם את זה, יד שמאל משוחררת, כן? יד ימין עולה למעלה, תסתכלו עליה, אתם מקדימות המאוחר, לא לעבוד מהר, תנשמו. עכשיו רק להעביר אותה מאחורי הגב, כתף אחורה, מרפק אחורה, מבט למעלה, לנשום. ליישר את היד למעלה. וחזרתי לעמידת שש. רגל ימין שלי אחורה, ארוכה וישרה, אני מרימה אותה באוויר, רק ימין. מורידה ומותחת אותה לאחור. תחשבו על אורך ברגל, לא על גובה, תמתחו אותה לאחור. מי שצריכה להתמקם עם כרית תחת לברך, עם שרפרף לידיים, מה שאתם צריכות עזרה, תסתדרו. ימין עולה ויורדת, כל פעם שהיא עולה היא נמתחת לאחור, כתפיים אחורה וגב ישר. יופי. עוד אחד קצת, אני משאירה אותה באוויר, את ימין. בואו נצרף את יד שמאל ליד אוזן שמאל ונחפש שיווי משקל פה. נוריד יד ורגל לרצפה ואפ, נרים ונמתח. להוריד, להרים למתוח. בנשימה הורדנו, בנשיפה הרמנו. עוד אחד כזה ונשארנו, נשארנו. יופי. יד שמאל הולכת אחורה אל האגן, רגל ימין נשארה באוויר, נכון? יד שמאל חוזרת אל האוזן. רק יד שמאל עובדת, ימין באוויר כל הזמן. יד שמאל אחורה אל האגן, מקבילה לרצפה, לא מלמעלה, לא מלמטה, מקביל לרצפה, חזרה אל האוזן. מקביל לרצפה אחורה לאגן, מבט על יד ימין נשאר, בסדר? אל האוזן, עוד אחד כזה. מעולה, משאירה את יד ימין רגע פה, מעריכה יד ורגל, ומחזירה אותה למזרן. רגל ימין שלי, אני עושה פלקס ברגל ומסיעה אותה הצידה ל-90 מעלות, בסדר? ומחזירה אותה לאחור. עכשיו האגן, מקביל לרצפה, כשאני אפתח אותה הצידה, אני אפתח טיפה את האגן, ואז אני אביא את הרגל מהצד שהאגן טיפה פתוח, הוא כבר לא, העצם לא מקבילה לרצפה. עכשיו אני מחזירה אותה להיות מקבילה לרצפה, בסדר? אז לעשות פלקס ברגל, לפתוח את האגן, להסיע אותה לצד, להחזיר אותה לאחור, להקביל את האגן למזרן. פעם אחרונה, פלקס ברגל, להסיע את הרגל הצידה, להחזיר אגן מקביל לרצפה. תישארו רגע פה עם הרגל באוויר. קחו את הידיים צעד אחד קדימה, קטן, קחו את החזה קדימה, שהחזה ככה יותר קדימה, תחשבו שאתם רוצות להביא את הסנטר עכשיו לכיוון המזרן, לא חייבים להגיע, קטן, מרפקים לכם אחורה, סנטר לכיוון המזרן, זה יכול להיות קטן, תראו מה אני עושה עכשיו קטנצ'י, ומיישר, מי שזה קשה לה, רגל על הרצפה, בסדר? אז אנחנו רוצים להוריד את הסנטר קדימה, ואפ לעלות, לא חייבים כמוני, אפשר קטן, אבל מרפקים אחורה לא הצידה. סנטר לכיוון המזרן, אפ למעלה, רגל ימין באוויר, אם אפשר, אם לא יהיה לרצפה, עוד פעמיים, ואפ, רק עוד אחד כזה, מעולה, מחזירה את הרגל, בואו רגל לתקופת מנוחה, שחררו את הידיים, קחו את הידיים אחורה לכיוון הרגליים, שחררו את כפות ידיים, מעולה, יאללה, אנחנו ממשיכים, חזרנו לעמידת שש, בסדר? מקבור את הידיים מתחת לכתפיים עכשיו, לא קדימה. ברכיים מתחת לאגן, רגל שמאל מתארכת לאחור, ואני מרימה אותה באוויר. המבט בין הידיים, שמאל ארוכה וישרה לקיר האחורי, אני מורידה אותה רגל לרצפה, ואף מעריכה אותה לקיר האחורי. מורידה, בהוצאת אוויר מעריכה. לא להסתכל עליי, תסתכלו בין הידיים שלכם. תנסו לשמור על עורף ארוך, בהמשך לעמוד שדרה. אף להעריך אותה. תשאירו את הרגל ארוכה וישרה, תוסיפו את יד ימין ליד אוזן ימין, ואני מורידה יד ורגל ישרות לרצפה, ובהוצאת אוויר מרימה, מעריכה ומחזיקה פה רגע, ותנסו פחפש שיווי משקל. להוריד ואפ להרים. סליחה. להוריד ואפ להרים. להוריד, אפ להרים ולהישאר. יד ארוכה, רגל ארוכה, מבט על יד שמאל. רק יד ימין הולכת מקבילה לרצפה אחורה אל האגן, מקבילה לרצפה קדימה אל האוזן. בסדר? מקבילה לרצפה אחורה אל האגן, מהצד, בגובה, מקביל לרצפה, לא מלמטה, לא מלמעלה. עוד פעמיים, אחורה אל האגן, קדימה אל האוזן,
רק עוד אחד כזה, עוצרת עם יד ורגל ארוכות וישרות מתוחות באוויר, לחפש שיווי משקל, מורידה את ימין על התא, משאירה את יד שמאל, את רגל שמאל באוויר, מסיעה את הידיים קדימה צעד אחד קטן, רגל עדיין באוויר אם אפשר. אנחנו נעשה 4 ירידות למטה שהסנטר רוצה לעבור את כפות ידיים שלכם, מרפקים הולכים אחורנית, רגל שמאל באוויר אם אפשר, אם לא רגל שמאל על הרצפה. אני מראה, זה נראה ככה. עכשיו, זה לא חייב להיות כזה נמוך, יכול להיות גם יותר קטן. ירידה נשימה, עלייה נשיפה. ירידה נשימה, עלייה נשיפה. רק עוד פעמיים, ואפ. רק עוד אחד, מעולה עוצרת, מכניסה את הרגל, ותנוחת מנוחה. יופי, ידיים אחורה. ולנשום. מעולה. תתמקמו לאט לאט בשכיבה על הגב. על הגב, על הגב, על הגב. מעולה, לאט לאט. לא כולם פותחות מצלמות, איזה רעות אתם. תביאו לראות אתכם. איזה מגניב זה ככה לעשות לכם שיעור מהמלון ככה, על השטיח. יאללה, אנחנו בשכיבה על הגב. בואי נראה מה אתם רואות, הנה אתם רואות את זה, יופי. מעולה. תתרחק טיפה, יופי. יאללה, אז בואו נגלגל את האגן, נבטל את הקשת של המותן, ונחזיר, רק גלגולים של האגן. יש לי עכשיו קשת פה, אני רוצה לבטל אותה, ואני רוצה לעשות קשת, רק זה. לגלגל אגן, לבטל את הקשת, לקחת נשימה ולעשות קשת. ידיים ישרות לצידי הגוף. לגלגל ולהחזיר, ובואו נרים את הישבן אפ למעלה. נשאר איתו רגע למעלה, ישבן מכווץ, בטן שאובה פנימה, ידיים ארוכות וישרות, כתפיים פרוסות, ידיים ארוכות, מבט לתקרה. יש לנו מרחק בין הסנטר לבין בטח הזה, לא להצמיד סנטר, לרווח, ולהוריד לאט חוליה חוליה למטה את הגב, חזרה אל המזרן ולשחרר עד שיש לכם קשת במותן. בסדר? אני לא רוצה מצליחות לראות את זה עם החולצה הזאת. אני אוריד את החולצה, תראו איך זה נראה הכי טוב, תסתכלו. רואים את הקשת של המותן? פה אני מבטלת אותה ומגלגלת את האגן, מצמידה, ופה אני עושה קשת. אשים את היד עכשיו. אז אנחנו פעם הבאה מרימים אפ למעלה, נשארים פה למעלה. מעריכים את הידיים, פורסים את השכמות, ואני קוראים לזה רוב ורואה זה נוח. אנחנו מורידים את הישבן חצי גובה, מוציאים אוויר, מרימים, מכווצים. מורידים חצי גובה, בהוצאת אוויר אפ למעלה. נשימה, נשיפה. נשימה, נשיפה. חצי גובה, אפ למעלה. רק עוד אחד, תישארו רגע למעלה. ורימת רגל ימין שלי באוויר. מרימה 90 מעלות, ונוגעת עם האצבעות ברצפה. שוב בהוצאת אוויר אפ ודאון. להוציא אוויר, מי שזה קשה לה יכולה להוריד את הישבן לרצפה. אפ ודאון. אפ. ומשאירת רגל למעלה. אני רוצה ליישר אותה ולקפל. אם אפשר, ישבן באוויר. אם אי אפשר, תשים אותו ישבן על הרצפה, או שתרימו אותו לסירוגין. בסדר? רגל נשארה למעלה ישרה, ישבן עדיין למעלה, אני עושה פלקס ברגל ועושה פוינט. פלקס, פוינט. פלקס, פוינט, משאירת הרגל בפלקס. קרסול, מסתובב, 4. ישבן עדיין למעלה, נכון? אם אפשר, אם לא, תורידו, אם לא, תורידו ותעלו. קצת תנוחו ותחזרו חזרה אליי, צד שני בקרסול, נכון? תשאירו פלקס, בואו נוריד את רגל ימין לגובה של ברך שמאל, ניקח פה נשימה, פו בפוינט, נרים לתקרה. אז בפלקס נוריד לגובה ברך ימין לשמאל, ניקח נשימה, פו פוינט ונרים. נשימה, נשיפה. נשימה, נשיפה. נשימה, נשיפה. עוד פעמיים. אפ, אם אפשר הישבן עדיין למעלה, בסדר? עוצרת פה, מורידה את הישבן. הרגל נשארה ישרה למעלה, בסדר? אני מנתקת שכמות בראש, מחזיקה את הרגל, שתי ידיים. מיישרת את רגל שמאל באוויר, עושה משיכות פעמיים, מחליפה רגליים. אחת, שתיים. אחת, שתיים, אחת, שתיים. עוד 8, עוד 7, עוד 6, עוד 5, 4, 3. אני רוצה לעשות עוד 8, אבל השרשור הרגליים יהיו בפלקס. פלקס, בסדר? אז עוד 6, ועוד 5, ועוד 4, ועוד 3, ועוד 2, ועוד 1, ואני משחררת. מורידה את הראש, מבט לימין, מבט לשמאל,
מבט לימין, שחררו את הצוואר, מבט לשמאל. ועולה, מחזירה את הרגליים לרצפה. ידיים ארוכות. שוב מגלגלת את האגן, מבטלת את הקשת של המותן, אני מראה לכם את זה מפה, ועושה קשת במותן. רואים את הקשת? יאללה, לגלגל את האגן, לבטל, להצמיד מותנית חזק, בטן פנימה שאובה, סוגרת את כל הצלעות, כל הסוגרים, לוקחת נשימה ועושה קשת. יופי. פעם אחרונה מגלגלת ומרימה את הישבן אפ למעלה. עכשיו אנחנו נוסיף לזה עוד איזה רמת קושי קטנה, נרים את העקבים. אתם רואים את העקבים שלי שם באוויר? ישבן למעלה. ידיים ארוכות, שכמות פרוסות, מבט לתקרה. מפה אנחנו נרד חצי גובה ואפ נעלה. ניקח נשימה, נוציא אוויר, נרים. נשימה, נשיפה. נשימה, נשיפה. נשימה, נשיפה. נשימה, נשיפה. נשימה, נשיפה. רק עוד אחד, נשארתי מהישבן למעלה. נוריד את העקבים. בסדר? נוריד את העקבים. מרימה את רגל שמאל. בסדר? 90 מעלות. נוגעת לשנייה, אפ מרימה בהוצאת אוויר. בנשימה נוגעת, אפ מרימה. להוריד, פו, להרים. להוריד, להרים, רק עוד אחד כזה, משאירה אותה למעלה. אני רוצה עכשיו ליישר אותה בפועל, לפתוח לתקרה, לקפל את 90. הישבן עדיין למעלה כל הזמן, אם אפשר. ליישר, אם אי אפשר, תורידו אותה לישבן למטה. קחו עוד פעמיים כאלה. רגע, נשארת ישרה, אני עושה פלקס, אני עושה פוינט, אני עושה פלקס, אני עושה פה, משאירה בפלקס, קרסול מסתובב, ארבע לצד אחד, שלוש, וארבע, וארבע לצד השני, שלוש, שתיים, מעולה, הרגל בפלקס, יורדת לגובה ברך ימין בפלקס, קחו נשימה פה, פו, פוינט להרים, פלקס להוריד, פוינט להרים, פלקס נשימה, פוינט נשיפה, עוד פעמיים, ואפ, עוד אחד, אפ, עצרתי, הורדתי רק את הישבן, רגל נשארה למעלה, זוכרים? עלינו, תפסנו אותה. את רגל שנייה השארנו גבוהה. אנחנו עושים החלפות, אחת, שתיים, אחת, שתיים, אחת בפוינט. החלפה, החלפה, מעולה. עברנו לפלקס, פלקס, ופלקס, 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 רק עוד ארבע, רק עוד שלוש. רק עוד שתיים, רק עוד אחד, ולשחרר, יופי. לנשום, מבט לימין, מבט לשמאל, מבט לימין, מבט לשמאל, מצוין, רגליים שוברות את התקרה, תחזיקו אותם שנייה, תעשו פלקס ופוינט, פלקס, פוינט, מעולה, יופי. אני רגע מורידה בעמידה על הרצפה, מיישרת, עכשיו, יש שתי אופציות, בסדר? ימין ישרה לתקרה. שמאל או שהיא כפופה, או שהיא ישרה. תבדקו. שנייה, אני אזוז קצת, אוכל לשאול את הרגל. מה יותר נוח לכם? אני אשמח אם תצליחו ליישר אותה. את שמאל, בסדר? אם זה קשה, היא כפתה תקופה ככה. אני עובדת עם רגל ימין שלי. אני רוצה שתחשבו שהבוין שלכם רוצה לדקור את התקרה. זאת אומרת שהישבן הימני, רק הימני, עולה, עולה, ואני רוצה לדקור את התקרה למעלה. ואני מורידה אותו. תנסו לעשות את ההפרדה של התנועה, אני אראה לכם את זה בלי היד שעד אותו, תסתיר לכם. ישבן ימין עולה למעלה, רגל ימין לתקרה, הבוין לתקרה, ואני מחזירה את הישבן. רגע, הצד השמאלי נשאר על הרצפה. בואו תנסו את זה רגע. רק את טוסיק ימין להרים ולהוריד. רק טוסיק ימין, רגל לתקרה ולהוריד. יופי. עוד פעמיים. רק עוד אחד, אני אשאר את הישבן למעלה, מעבירה את הרגל שמאלה. שמאלה, מרימה אותה חזרה למעלה, ומורידה את הישבן למעלה. יש לנו את זה? ישבן עולה, רגל עוברת שמאלה, רגל חוזרת למעלה, ואז ישבן. אם יותר נוח לכם לפתוח את הידיים לצדדים, תפתחו את הצדדים, יהיה לכם יותר יציב, כי תעבור. תעשו את זה ככה. טוסיק עולה, כשהרגל עוברת, אז הידיים עוזרות לכם להישאר במקום. רגל חוזרת, ישבן יורד. נעשה את זה עוד אחד. אפ, העברתי, החזרתי, הורדתי. מצוין. מפה אנחנו נעשה סיבובים של הלג סירקלס. נוריד למטה טיפה קרוס מעל רגל ימין, נשטח ימינה מהצד, נרים אפ למעלה וננשום. אז למטה קרוס קטן, ימינה, אפ, נשימה. כתפיים, להרגיע את הכתפיים. למטה, ימינה,
אפ, עצרנו. למטה. ימינה, אפ, עצירה. למטה, ימינה, אפ, עצירה, רק עוד אחד כזה. למטה, ימינה, עצרתי, ואני עושה את זה הפוך עכשיו. הולכת ימינה, למטה, ומלמעלה עולה אפ למעלה, לוקחת פה את הנשימה. פותחת ימינה, סיבוב. את הפלג גוף העליון תרגיעו, בלי מתח בכתפיים, בלי לחץ, בראש, בצוואר, להסתכל מה, לעבוד רק מהמפרק של הירך. עוד שלוש, ואפ, עוד שתיים, אפ, עוד אחד, יופי, עצרתי, הורדתי את הרגל והשארתי אותה. נערו את הרגליים קצת. אני אולי אתהפך כשאני אעשה את הצד השני, שתראו את הצד השני, בסדר? אני עושה סיבוב. אוקיי, אנחנו עובדים על רגל שמאל עכשיו, נלך טיפה אחורה. יאללה, אז רגל שמאל למעלה, ישרה. ימין או כפופה, או קצת פחות, או ישרה עד הרצפה הכי טוב לי, אם אפשר. עכשיו אנחנו מתחילים מהרמה של טוסיק שמאל, זוכרות? לדקור את התקרה. טוסיק אחד עולה ויורד, תנסו את זה. טוסיק עולה, רגל דוקר את התקרה, טוסיק יורד. טוסיק עולה, רגל, תחשבו על הרגל שהיא רוצה להגיע לתקרה, בסדר? עדיין, לתקרה. לתקרה, יופי. יופי, פעם אחרונה, אנחנו עכשיו עוברים להעביר אותה, תפתחו את הצדדים, להעביר אותה ימינה. אנחנו נרים אותה, טוסיק באוויר, ניקח אותה ימינה, נחזיר ונוריד את הטוסיק. בואו תנסו. טוסיק עולה, רגל עוברת, רגל חוזרת, טוסיק יורד. טוסיק אחד, רק שמאל עולה. הולכת רגל ימינה, חוזרת, טוסיק יורד. אפ, ימינה, אפ, דאון, פעם אחרונה, טוסיק עלה, רגל עברה. יופי, עוצרת, אנחנו עושים סיבובים עכשיו. מורידים למטה, פותחים ימינה, מרימים מהצד, אפ למעלה, עוצרים, נושמים. למטה, סיבוב, אפ, לעלות. למטה, סיבוב, אפ, לעלות. למטה, סיבוב, אפ, עלייה. עוד פעמיים, מלמטה דרך הצד למעלה ולנשום. פעם אחרונה, עצרתי למעלה, אנחנו רוצים להפוך את הכיוון, לפתוח שמאלה, סיבוב מלמטה, אפ להרים למעלה. שמאלה, למטה, אפ למעלה. שמאלה, למטה, אפ למעלה. שמאלה, למטה. יופי, נעשה עוד אחד כזה. כל הכבוד, בנות, אפ למעלה, לעצור, לקפל ולשחרר את הרגליים. תנהל את הרגליים, מצוין. תחו את הברכיים, מנחם קצת קדימה ואחורה. קצת ימינה שמאלה, שיהיה נעים. בואו נעמיד את הרגליים בפיסוק של הכפות רגליים אחת מהשנייה. בדרך פתוחות עדים, נפיל את הברכיים לצד אחד, נסתכל לצד השני. מי שרוצה להעמיק את המתיחה, יכולה לשים כף רגל על הברך ולמתוח עוד טיפה. נשום. אותו דבר צד שני. אני משאירה את הרגליים ב-90 מעלות, רגל, רגל, ידיים ארוכות וישרות פה. רגליים 90, תעשו פלקס בכפות רגליים. להצמיד חזק את המותנית למזרן. אנחנו רוצים ליישר רגל אחת ל-45 מעלות, שהשנייה נשאר 90 ולהחזיר. תנסו שזה יהיה 45 מעלות ולא למעלה. מי שזה קשה לה ומרגישה שמתרוממת לה המותנית מהמזרן, שתיישר יותר גבוה. אבל אם אפשר, תגיעו ל-45 מעלות. וחזרה. אז רגל אחת מתיישרת בהוצאה של האוויר. לקחתי נשימה. הראש בינתיים על הרצפה, אומר אנחנו נרים את הפלג גוף העליון. כרגע הוא על המזרן. רגל, רגל 45, בנות השנייה נשארת ב-90. לישר, לקפל. לישר, לקפל. מצוין, נעשה עוד אחד כזה. אני עוצרת את הרגליים ב-90, פלקס בכפות רגליים. ידיים משתלבות מאחורי הקודקוד, אני מרימה את הראש שלי למעלה, תומכת אותו עם הידיים, חוזרת על התרגיל הזה. עכשיו הראש שלי למעלה, נח בידיים, ואני כל פעם מיישרת בערך אחת ל-45, מחזירה ל-90.
45 90 ליישר להחזיר, ליישר להחזיר, ליישר להחזיר. אחת ישרה, שנייה כפופה. אנחנו עושים אלכסון, מרפק לברך, חוזרים למרכז, מחזירים את הרגל. מיישרים רגל שנייה, לאט. מרפק לברך, מחזירים למרכז, מחזירים את הרגל. חזה למעלה כל הזמן. רגל מתיישרת, מרפק לברך הנגדית. אם אפשר, הכתף הזאת גם כן באוויר, לא להשתגלגל עליה. וחזרתי. מיישרת, מרפק לברך, מרכז, לוקחת נשימה. מיישרת, מרפק לברך, מרכז, מיישרת, מרפק לברך, מרכז, מיישרת, מרפק לברך נגדית, מרכז. רק עוד אחד כזה, בואו נעשה 10 החלפות, עשו פוינט ברגליים, 10 החלפות, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, ולשחרר. אפשר ליישר את הרגליים רגע, למתוח את הבטן, למתוח ידיים, למתוח רגליים ולנשום. מעולה. אנחנו נעבור לשכיבה על הצד. על המה. עכשיו תראו שהכתף רחוקה מהאוזן, לא לשקוע באוזן, עם הכתף באוזן. להתרחק, לפרוס את האמה על המזרן. רגליים כפופות. היד השנייה שלכם היא או על המזרן, כדי לעזור לכם להרים את הטוסיק, שזה מה שאני רוצה שתעשו עכשיו, או שאתם לא צריכות אותה, היא למעלה. כל אחת מה שהיא יכולה. שתי ברכיים כפופות על הרצפה, מרימים את הישבן למעלה פה, ומורידות. אפשרי? הולך? יא, אם זה קשה, היד פה עוזרת לכם. אפ. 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 ואפ, רק עוד פעמיים, מעולה. תשארו רגע למטה, אני רוצה להסביר משהו. אני עולה שלב, מי שזה קשה לה, נשארת בתרגיל הזה, לא עוברת איתי לשלב הבא. מי שיכולה, את הרגל העליונה, מיישרת על הרצפה, משאירה רק את התחתונה כפופה, בסדר? היד נשארת או פה לעזור, או פה למעלה. אותו דבר, ישבן עולה, ישבן יורד, קחו נשימה, בסדר? ישבן עולה, ישבן יורד. ישבן עולה, ישבן יורד. מצוין. אם אפשר להתקדם איתי לעוד מקום אחד, אם לא תשארו כל פעם שלב אחד אחורה, אחרי שעליתם היד מלמעלה, פיתול, תסתכלו עליה אחורה, תחזירו אותה למעלה ותורידו את הישבן למטה. שוב, מי שזה קשה לה מדי, חוזרת לשלבים שאחורה. ישבן עלה, יד התפתלה מתחת לגוף, להסתכל עליה, אחורה, להחזיר אותה למעלה ולהוריד את הישבן. עושה עוד פעמיים כאלה. ישבן עולה. לפתל את הגוף, להסתכל אחורה. להחזיר את היד, ישבן יורד. פעם אחרונה, up, down, up, מצוין. יד מתיישרת, ואנחנו שוכבים עליה. מיישרים את שתי הרגליים ומותחים את היד השנייה. נמתחים. מעולה. בואו נשאר רגע פה, במנח הזה, נרים שתי רגליים באוויר, נמתח אותם לקיר האחורי, בהמשך של הגוף כאילו, ונוריד. למתוח שתי רגליים באוויר, ולהוריד. להרים בהוצאת אוויר, ולנשום כשהם למטה. עוד 4 חזרות, תמתחו את הרגליים, תרימו ותחזירו. רק עוד 3, תראו שהגן מעל הגן, לא ברחתם עם הגן לשום מקום. רק עוד 2. תשאירו את הרגליים באוויר, בטוחות. אנחנו עושים מספריים, רגל קדימה, רגל אחורה. משאירים את האגן אחד מעל השני, היד פה עוזרת לנו, ומחליפים ביניהם, רגל קדימה, רגל אחורה. מחזיקים רגל, לא למהר, להחליף ולהחזיק. ולהחליף ולהחזיק. ולהחליף ולהחזיק. ולהחליף ולהחזיק. עוד פעמיים, רק עוד אחד, יופי. שתי רגליים ביחד, מורידה למזרן, מקפה את הברכיים ל-90 מעלות,
משלבת את האצבעות ומורידה את שתי הכתפיים לרצפה עם מבט לתקרה. בסדר? תנסו לראות אם אפשר להגיע עם שתי כתפיים לרצפה. למשל, אני לא יכולה, אולי מישהי כן יכולה, אני לא מצליחה שתי כתפיים לרצפה, אבל אני רוצה. תחשבו שאתם רוצות לנסות, לשאוף לזה. עכשיו אני רוצה שתנתקו את החזה ותנסו להגיע לטוסיק ימין שלכם, לכיוון אגן ימין. אפ ודאון, לכיוון אגן ימין. אפ, דאון. אפ, דאון. רגליים 90 מעלות, החזה מתנתק, אני רוצה לכיוון האגן הימני, בסדר? טיפה בהטייה לימין. עוד פעמיים. מי שיכולה להישאר פה שתישאר, תשחרר את הידיים וקטנים למעלה. 8, 7, 6, צמיד ברכיים, לא להרים ברכיים. 4, 3, 2, 1, ולשחרר. יופי. אנחנו נעבור לצד השני. אז כמו שאתם הסתובבו, אני מזכירה איך התחלנו על האמה. הפעם זה האמה הימנית. אוברול זה קצת מעצבן. יאללה. המרפק מתחת לכתף. לא לשקוע, לברוח. רגליים 90 מעלות. היד או פה, או פה. בסדר? טוסיק עולה, טוסיק יורד. מתחילים פשוט. טוסיק עולה, טוסיק יורד. פה נשימה. להוציא אוויר אפ, לרדת דם. להוציא אוויר אפ, לרדת דם. עוד פעמיים. מעולה. עוד אחד. יופי, אתם זוכרות, אני ממשיכה, מרימה רמת קושי, לא חייבים. אפשר להישאר ברמה הזאת שהייתה, הרגל הימנה מתיישרת, זה הרמה הבאה שלנו. היד או למעלה או פה. הטוסיק עולה, בדיוק אותו דבר, ויורד. תראו שהמרפק מתחת לכתף שלכם, ויש לכם את העיקרון של העמוד של הדחיסה פה, ואז את פחות מעמיס על הכתף. טוסיק עלה, והוצאה של האוויר. הרד ולקיחה של האוויר. להרים, להוריד. להרים, להוריד. להרים, להוריד. להרים, בואו נוסיף את היד בפיתול, בסדר? נסתכל מתחת לקיר האחורי, נחזיר את היד למעלה ונוריד את הישבן למטה. רק מי שיכול, מי שלא, נשאר רמה אחת אחורה. טוסיק עולה. יד מתפתלת במבט אחורנית, יד חוזרת, טוסיק יורד. קחו את זה לעוד פעמיים רק. אפ עלינו. ביטלנו, החזרנו, ירדנו, קחו נשימה, פעם אחרונה, אפ עלינו, ביטלנו, חזרנו, יופי, יד ימין מתיישרת, אנחנו שוכבים על צד ימין שלנו, מיישרים את שתי הרגליים, בהמשך של הגוף. תצפח תחור, שתראו יותר טוב, בסדר? פה. שתי הרגליים מתארכות, האגן מעל אגן יד לפני הגוף, אני מרימה שתי הרגליים באוויר ומורידה. עכשיו, לא לחשוב על גובה, לחשוב על אורך. להאריך בפוינט בטוח, באוויר, ולהוריד. תנסו שהמותנית פה לא תהיה לכם על המזרן, אלא להרים את המותנית פה במזרן, בצד. יאללה. אפ, שתי רגליים. דאון. אפ. דאון. בטן אסופה. אפ. דאון. אפ. יופי, ופעם אחרונה, להישאר עם הרגליים באוויר, רגל קדימה, רגל אחורה, מספריים, ולעצור ולהחליק. להחליף, לעצור ולהחליק. תראו שהאגן מעל אגן, אנחנו לא מרחיק, לא הופכים אותו אחורה ולא קדימה. להחליף. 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 עשו את זה עוד פעמיים. אפ, להחליף. רק עוד אחד, אני עוצרת, מצמידה רגליים, מורידה לרצפה, מקפלת ל-90 מעלות, משלבת האצבעות וננסה לשכב על הגב. ידיים אחורי הראש. ושכיבה על הגב. מבט לתקרה, קחות מרפק שמאל כמה שאפשר שמאלה. לפתוח פה, לנשום. אני אולי עם החזה לכיוון אגן שמאל שלי, יורדת דאון. עולה שמאלה, יורדת דאון. אפ. דאון. אפ. דאון. כיוון אגן שמאל, כן? בוא נלך עוד 4 חזרות. עוד 3.
על עוד שתיים, על עוד אחד, לעצור, לשחרר את הידיים וקטנים פה. שמונה, שבע, שש, חמש, ארבע, שלוש, שתיים, אחת. מצוין, לשחרר, לשכב על הגב, למתוח ידיים ורגליים ולנשום. יופי, מעולה. יופי. רגליים אליכם, לקרב את הברכיים, קצת תניעות, ורגליים לקצה. אני משאירה את הרגליים פה, מעבירה את הידיים מאחורי הקודקוד, מנתקת שכמות וראש למעלה. אנחנו רוצים לעשות lower and lift. אז הראש נח בידיים, המרפקים בזוויות של העיניים. אני רוצה להרחיק את הרגליים לאן שאני יכולה, כל עוד אני נשארת צמודה למזרן, בסדר? ובאותה אוויר אני רוצה להחזיר. אז להרחיק לאן שאפשר, קחו נשימה, ובאותה אוויר פו, להחזיר. אם זה קשה, קפלו את הברכיים. להרחיק ולקרב ברכיים כפופות. בסדר? אז נשימה ונשיפה. ונשימה. מעולה, רק עוד אחד כזה. לא. עכשיו אנחנו נעשה את ההחזרה בסיבוב. זאת אומרת שאנחנו מרחיקים, פותחים, ומהצד מרימים וסוגרים. יש? אם זה קשה, ברכיים כפופות. בסדר? לנשום להרחיק, לנשום לסובב, לקרב ולהרים למעלה. מי שצריכה בין פעם לפעם, אפשר גם להוריד את הראש למטה. בואו נוריד כולם את הראש למטה. יהיה יותר קל. בואו, קחו נשימה למטה. אפ עלינו. הרחקנו, נשמנו, פתחנו, הוצאנו אוויר עד למעלה, הורדנו את הראש למטה. נשמנו, נעשה עוד שניים כאלה. להרים את החזה למעלה בהוצאת אוויר. לקחת נשימה להרחיק, להוציא אוויר לסובב, לסגור ולהוריד את החזה. עושים את זה עוד אחד רק, בסדר? אפ עלינו, הרחקנו, סיבבנו, סגרנו, הורדנו את הראש, שחררנו את הרגליים למעלה, אם אפשר, אם לא, תורידו רגל למטה, תשחררו. בסדר? רוצה נתן להמשיך? עכשיו אנחנו נעשה את זה הפוך, נרים את הראש למעלה, נפתח את הרגליים, פתוחות, נרחיק, נצמיד, נקרב, ואז נוריד את הראש למטה. בסדר? קחו נשימה. בואו, נעשה את זה איתי עוד פעם. קודם כל החזה עולה למעלה, רגליים נפתחות, בסיבוב ומתרחקות, נצמדות שם הרחוק, ובהוצאת אוויר פו, החזרתי חזרה. הראש למטה, רק עוד פעמיים כאלה, קחו אוויר למטה. אפשר גם לקפל מדי פעם, אתם, קשה לכם, תשחררו. אפ עלינו, פתחנו, הרחקנו, הצמדנו, אפ חזרנו, הורדנו את הראש למטה. נו, רק עוד אחד כזה, וזהו, בסדר? אפ עלייה, פתיחה, סיבוב הצמדה, סגירה והרמה, ולשחרר, יופי, למתוח את הרגליים. לשחרר, מעולה. בואו ניקח את ברך ימין אלינו, רק ימין אלינו, בניות. תשאירו את יד שמאל על ברך ימין, קחו את יד ימין ליד אוזן ימין, בסדר? ועם יד שמאל את ברך ימין, קחו שמאלה. הכי שמאלה שאפשר, עד שמגיעה למזרן. נסתכל למעלה או ימינה. יד ימין שלכם, אם אפשר דרך הרצפה, עושה סיבוב בכיוון האגן, ודרך הרצפה עושה סיבוב לאוזן שלכם. תנסו, תראו אם אפשר. דרך הרצפה. אם אפשר לא לעזוב את הרצפה, זה יהיה מעולה. אם זה קשה, אז אין מה לעשות. מנסים להגיד את הטווח של הכתף. רק עוד אחד כזה. לאוזן. ופה אני רוצה לסובב חזרה אל הגב, ולהביא גם את רגל שמאל אליי, ושתי ברכיים אליי, בסיבובים של הברכיים, לסובב, לסובב, בצד נגדי לסובב. יופי, אני משאירה את דרך שמאל אצלי, מיישרת את רגל ימין על הרצפה, מותחת, מותחת את שמאל אליי. תקופה. משאירה את יד ימין על רגל שמאל מבחוץ, יד שמאל ליד האוזן שלי, ואני רוצה להביא את רגל ימין, רגל שמאל ימינה, עד הרצפה אם אפשר. יד מעל, מורידה אותה למטה. מבט למעלה או שמאלה, יד שמאל דרך הרצפה, מהצד אל האגן, ודרך הרצפה מהצד אל האוזן.
תנסו את זה. לא בטוח שתצליחו, אבל זה יבוא לכם מהטווח של הכתף, יפתח לכם את הטווח. לנסות לשבור על המגע עם הרצפה, כמה שאפשר. עוד אחד אחרון. מעולה, יופי. אנחנו מסתובבות דרך הצד, לשכיבה על הבטן. בסדר? הידיים פה, המצח על הרצפה. בואו נראה אתכם. אוי. יופי, מעולה. אנחנו על הרצפה פה. אנחנו מנתקים את הידיים באוויר, המצח על הרצפה, ומחזירים את הידיים. המצח נשאר על הרצפה. רק את הידיים, לנתק ולהחזיר. לנתק ולהחזיר. המצח על הרצפה. פשוט לא רוצה לשים את הראש שלי על השטיח מגעיל הזה. עכשיו אתם שימו את הראש על הרצפה. אני מרימה את הידיים, מרימה גם את בית החזה שלי, מורידה הכל למטה. ידיים, חזה, אפ, הכל יורד למטה. ידיים, חזה, הכל למטה. פעם אחרונה ידיים וחזה, נשאר למעלה. בואו נוסיף גם את הרגליים, נעריך אותם לקיר האחורי. עכשיו עובדים רק עם הידיים. אנחנו מיישרים את הידיים לקו של האוזניים, ואחורה, מרפקים אחורה לכיוון המותן שלנו, הצלעות, בסדר? החזה באוויר, הרגליים באוויר. זהבה, מרפקים כפופים, לא ליישר את הידיים אחורה. ידיים מתיישרות קדימה, מבט למטה, מרפקים אחורה לצלעות. ליישר קדימה, להאריך. אחורה לצלעות. קדימה ואחורה לצלעות. וקדימה ואחורה לצלעות. ועוד אחד כזה, מצוין. אני נשארת עם המרפקים רגע אחורה. טוב, הרימה את החזה עוד טיפה אולי למעלה, בודקת אם אני יכולה. מיישרת ידיים קדימה, מורידה טיפה את הגובה ועושה פה סווימינג. יד נגדית לרגל, סווימינג. מבט למטה, 8 שניות. ידיים ורגליים, קדימה, קדימה, קדימה. עוד 6, עוד 5, 4, 3, עוד 2, עוד 1, מעולה, ותנוחת מנוחה. בואו, תעלו לתנוחת מנוחה, לעגל את הגב, נשום, ידיים אחורה, קצת את הגב מצד לצד כזה אגן שינויים, ראש על הרצפה, יופי. עולה לשש, מביאה את הידיים קדימה, נותנת לאגן לשקוע אל הקוברה. פותחת בית חזה, כתפיים אחורה, חזה פתוח. וואי. נראה לי אבקים על השטיח. יאללה, טוסיק אחורה, והגב שוקע בין הידיים, הישבן נשאר גבוה. עוד פעם, גב עגול, אגן, שוקע, חזה, נפתח. יופי, פעם אחרונה אחורה. מצוין. חוזרות לישיבה המזרחית שלנו מהתחלת השיעור. ידיים על הברכיים, בואו שבו רגע, סדרו את עצמכם. נקה לכם שנייה, כולם איתי? יופי, ידיים למעלה כמו בהתחלה, נשימה, מבט למעלה, והוצאת יד על הברך, יד מאחורה, ופיתול של הגב, נסתכל על הכתף האחורית שלכם. יופי, נשימה, ידיים עולות, ונשיפה, פיתול, ונשימה, ידיים עולות, ונשיפה, פיתול, ועוד אחד כזה, ופיתול, מעולה, יד למעלה, יד למטה, לכפיפה צידית, למתוח, צד שני למתוח, נלך על עוד אחד כזה, לכל צד, מעולה, שתי ידיים למעלה, להצביד אותם, להרים את הכתפיים לאוזניים, אבל בדגש למטה, להוריד חזק. בלי לקפל מרפקים, מרפקים נשארים ישרים. האוזניים עולות, הכתפיים עולות לאוזניים, והכתפיים בורחות מהאוזניים. עוד פעמיים, רק עוד אחד, יופי, להשאיר את הכתפיים למטה, ידיים בטוחות למעלה, עוד למעלה, עוד למעלה, קחו אותם קצת אחורה, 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 יופי. להוריד אל החזה, אל הלב, נגיד תודה רבה בנות, אני מתנצלת על הפדיחה, כמו שנהניתם והצלחתם להפיק את המירב מהתנאים הלא פשוטים שהיו לי פה עכשיו,
ותודה על ההבנה. אין ניפגש. עלייך, מיכל. אין וואו, עלייך. היה מעולה, מיכל, זה תודה היה רבה. מצוין. ותודה תודה לך. רבה שתיים, לנו, שלוש מיכל. בלילה, את עושה לנו תרגילים. אצלנו פה שלוש בבוקר פה. אז זהו, הנה אני כמה עלינו, מיכל. תודה. אין מה לעשות, צריך להעצים את המצב. יש לי מדריכה חסרת אחריות, מה אני אעשה? תהני, תהני פה בחזרה. אני חוזרת, נוחתת בארץ בשישי. אבל מה זה כל שאר המדריכות הן מצוינות. רק זו, מראש היה לי עליה, באמת, לא הייתי סגורה עליה, ואני רואה שהתחושת בטן שלי הוכיחה את עצמה, שבאמת לא הייתי צריכה לסמוך עליה. אבל כל האחרות טובות, ואפשר לסמוך עליהן, הכל טוב. זה היה הדבר שחשבתי.